אהלן. אז אדבר רגע איך זיכרונות מהעבר מנהלים את האדם. דבר ראשון, אם נסתכל על זיכרונות, לרוב זה אוסף של אמונות או הרגלים והתניות. עכשיו בעצם האמונה הזאת, בלי שאני מודע, מנהלת אותי. כלומר, אני מתרגז כתוצאה מאיזה רעיון או אמונה שיש לי. אני עצוב כתוצאה מאיזה אמונה שיש לי. עכשיו אני חווה אולי רק את הכעס, אני חווה רק את העצב, ואני לא מזהה איזה אמונה, שזה דבר שהשאלתי מבחוץ מהעבר, שמנהלת אותי ברגע הזה. עכשיו, עוד דבר שקורה, זה מצב שבעצם אני לוקח זיכרונות מהעבר, ואני משליך אותם לעתיד, וזה גורם לי לפעולות מסוימות, וכתוצאה מזה יש תוצאות מסוימות. עכשיו, מה שזה עושה, בעצם, אם אדם רוצה שינוי או טרנספורמציה בחיים, הוא לא יכול שאותם הרגלים מהעבר ינהלו אותו, והוא יצפה לתוצאות אחרות. הוא חייב להשתחרר מהרעיונות והאמונות וההרגלים מן העבר, בשביל שזה לא ינהל אותו יותר, ואז הוא ייקח פעולה ממקום אחר, וזה יגרום לתוצאה שהיא שונה לחלוטין. כלומר, כל עוד האדם זיכרונות והרגלים מן העבר ואמונות מנהלים אותו, בעצם הוא לא יחווה באמת טרנספורמציה ושינוי בחייו. הוא חייב להתיר את אמונותיו, הרגליו ודפוסי החשיבה, בשביל שתקרה פעולה שהיא שונה ממקום אחר, וכתוצאה מכך גם החיים שלו השתנו לגמרי. לכן האנשים החכמים אמרו, אם אתה תדאג לרגע הזה, כל השאר יקרה מאליו. כל עוד אדם מותנה מהרגליו ואמונתיו, הוא לא יכול להיות נוכח ברגע הזה, ואז בעצם גם העתיד, שהוא השלכה של העבר, יהיה בעצם די דומה. זה כמו אותה גברת בשינוי הדרך, רק זה עדיין אותה גברת. תודה, שיהיה יום נפלא.